נציב יום, אבי בן לוי, השם יזכה אותו לחזור בתשובה שלמה, וישלח לו זיווג הגון מהרה, אמן. מצוות צריכות כוונה, חלק מ"א. יש שלוש מצוות בהן נדרש לכוון גם טעם המצווה. כתב הבח, באור החיים סימן ח' עוד זן. לפי שכתוב בפרשת ציצית, למען תזכרו, ובתפילין, והיה לך לאות למען תהיה תורת אדוני בפיך, כי ביד חזקה הוציאך אדוני ממצרים, ובסוכה למען ידעו דורותיכם, יורה כי עיקר המצווה וקיומה תלויה בכוונתה שיכוון בשעת קיום המצווה. מה שאין כן, שאר מצוות שיוצאים בהם ידי חובה אף על פי שלא מכוון בדבר. כי אם שעושה המצוות לשם השם שציווה אותו לעשותם. זאת אומרת שלושת המצוות האלה, ציצית, תפילין וסוכה, היות ובפסוקים כתוב למען, אז צריך שהאדם בשעה שהוא מכוון, הרי אני מכוון לקיים מצוות ציצית, הרי אני מכוון לקיים מצוות תפילין, הרי אני מכוון לקיים מצוות סוכה, בין אם הוא אומר לשם ייחוד, בין אם הוא לא אומר, צריך גם להזכיר את הטעם של המצווה. זאת אומרת, עיקר המצווה בקיומה תלוי בכוונה שיכוון בשעת קיום המצווה. בציצית אמרנו זה למען תזכרו, בתפילין זה והיה לאות למען תהיה תורת השם בפיך, כי ביד חזקה הוציאך אדוני ממצרים, ובסוכה למען ידעו דורותיכם. כתב המשנה ברורה, סימן חץ, סעיף קטן יותר, הכוונה שציוונו הקדוש ברוך הוא להתעטף בו כדי שנזכור כל מצוותיו לעשותיו. וצריך לכוון מלבד הכוונה שצריך לכוון בלבישה לקיים מצוות ציצית. וכתב הבח שכן הדין בתפילין וסוכה. אפילו שבשאר מצוות יוצאים ידי חובה אפילו שלא מכוונים שום דבר, כי אם שעושה את המצווה לשם השם שציווה לעשותה. אלה המצוות הן שונות, כי בהם נכתב למען, כמו שאמרנו, אבל מכל מקום, נראה שכל זה לכתחילה לקיים את המצווה בשלמות. אבל אם בדיעבד, אפילו אם לא כיוון בכל אלו, אבל חייב לכוון, לקיים את המצווה, אז הוא יצא. אבל אם גם לא כיוון שהוא מקיים מצוות ציצית או תפילין או סוכה, הוא לא יצא ידי חובה. ואחר כך נמצא גם בפרים גדים בסימן כ"ה, בשל אברהם סימן קטן ו' שכתב כן וכן משמע בעולה תמיד ובביאור הגר"א שאפילו בציצית אין הכוונה לעיכוב. לעומת זאת הגרש"ז אוירבך זכר צדיק ברכה כתב בהליכות שלמה פרק שלישי סעיף א' על פי שו"ת מנחת שלמה חלק א' סימן א' כי הלובש ציצית ולא נתכוון למצווה אף על פי שלא קיים בזה מצוות ציצית נראה די מכל מקום לא חשיב כעובר על עשה, כי אמרנו כל מצווה שאדם לא התכוון, לא רק שהוא לא יצא במצווה, אלא גם עובר על עובדו בכל לבבכם. אבל פה הוא אומר שלובש ציצית ולא נתכוון למצווה, נראה שמכל מקום הוא לא נחשב כעובר על עשה. ומבואר בדבריו שהכוונה מעכבת.
עכשיו, בתא מצוות ציצית נאמר למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם, לכן בטרם קיום המצווה יכוון. הרי אני מכוון לקיים מצוות ציצית כאשר ציווה השם, שזה צריך לכוון בכל מצווה ומצווה. ועוד הוא צריך להגיד שציוונו להתעטף בה כדי שנזכור כל מצוותיו לעשותם. לזכור את המצוות ולעשותן. זה עוד כוונה שצריך להתכוון. אז לקיים מצווה ציצית וגם לזכור את המצוות לעשותן. בתפילין כתוב למען תהיה תורת אדוני בפיך כי ביד חזקה הוציאך אדוני ממצרים. לכן קודם מצוות תפילין. יאמר הרי אני מכוון לקיים מצוות תפילין כאשר ציווה השם שציוונו להניח ארבע פרשיות אלו שיש בהן ייחוד שמו ביציאת מצרים על הזרוע כנגד הלב ועל הראש כנגד המוח, כדי שנזכור ניסים ונפלאות שעשה עמנו, שהם מורים על ייחודו, באשר לו הכוח והממשלה בעליונים ובתחתונים לעשות בהם כרצונו. וישעבד לקדוש ברוך הוא הנשמה שהיא במוח, וגם הלב שהוא עיקר התאוות והמחשבות, ובזה יזכור את הבורא וימחית הנאותיו. זה בעניין התפילין, זה מופיע בחלק מהסידורים. כשיושבים בסוכה, כתוב למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי את בני ישראל, בהוציאי אותם מארץ מצרים, אני אדוני אלוהיכם. לכן בטרם קיום המצווה יכוון, הרי אני מכוון לקיים מצוות ישיבת סוכה, כאשר ציווה השם, שציוונו לשב בסוכה, זכר ליציאת מצרים, וזכר לענני כבוד. חילקנו שנה שעברה, דפים גדולים, עם הכוונות האלה, שיהיה בכניסה לסוכה, ולא ישכחו. גם לגבי הציצית והזה, יש פתקאות יפות שהכינו גם כן, הנה זה אצלי בסידור כאן, גם על הציצית וגם על התפילין. זאת אומרת שכתוב את הנוסחים האלה שאמרנו, כדי שאדם לא ישכח. אז כל אחד ימצא לו את הדברים האלה, ישים אותם לנגד עיניו, ויכוון מצוות בשלמות. אין דומה מצווה בשלמות למצווה שאינה בשלמות, והשכר הוא עצום בהפרש שביניהם. אנחנו נמצאים בחול המועד ויש מצווה לשמוח, אז אנחנו מקיימים מצווה לשמוח. ושמחת בחגיך והיית אך שמח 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 ושמחת בחגיך והיית אך שמח. ובפרט שאנחנו הולכים לקיים מצווה להיות סנדק בברית המילה של משפחת זיידי, ואנחנו מקיימים מצוות חכמים. רבי חנניה בן גמליאל אומר, עשו הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לפי כוח הרבו להם תורה ומצוות, שנה אמר אדוני אבס למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר,
והרי נמכוון לקיים 24 מצוות עשה.